שלום לכם. לא רק פרשת השבוע, מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. הסדרה שלנו כאמור מתמקדת בספר ויקרא ובנושאים העולים מן הפרשות בו. והיום נזרום יחד אל מימי הנילוס במצרים. איתנו בשיחה אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, וניר אורלב, עוצר לארכיאולוגיה מצרית במוזיאון. מאחלת לכולנו מפגש מעניין. בוקר טוב, שלום, שלום גם ניר. שלום אביגדור. אנחנו ניצבים בסיומו של ספר ויקרא. כמו הרבה תעודות קדומות מהעולם הקדום, נהוג היה שבסוף יצירה ארוכה שכוללת חוקים ודינים והוראות ומצוות, שיש להם מין חוזה שכורתים בין המצווה לבין המצווה, והחוזה הזה בדרך כלל כולל ברכות למי שיקיים את הנדרש ממנו, וכללות למי שלא יעשה כך. ואכן הפרשה האחרונה בספר ויקרא, גם דבר דומה קורה בספר דברים, פרשת בחוקותיי פותחת בברכות ובכללות למי שיקיים את מצוות האלוהים, שהרי זה מטרתו של ספר ויקרא, ספר מצוות, רובו אמנם מכוון לכהנים, אבל יש בו גם הרבה מאוד דינים ומצוות שהאדם הפשוט היה חייב בהם. וכך פותחת הפרשה, פרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, זה התנאי, מה יהיה אז? ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו. כלומר, גשם ושפע. ומהו השפע? והשיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארצכם. אתה לא מסיים לדוש החיטה, ואתה כבר הולך לבצור. אתה לא מסיים לבצור, וכבר זורעים מחדש. כלומר, השפע החקלאי הוא מתמיד ואין בו הפסקה. מאידך גיסא, ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות האלה, ושברתי את גאונוסכם, ונתתי את שמכם כברזל, ואת ארצכם כנחושה. שמיים ברזל, כלומר לא יורד שום גשם, והארץ יבשה כמו נחושת. ותם להריק כוחכם, ולא תיתן ארצכם את יבולה, ועץ השדה לא ייתן פריו. כלומר, מדובר פה על הורדת גשמים מול בצורת, כעונש או כשכר הבסיסי והראשוני הקולקטיבי, לכל העם, אם יקיימו או יסרבו לקיים את המצוות. כי מסתבר שירידת גשמים בארץ ישראל, ולנו היום קל מאוד להבין בתור תושבי מדינת ישראל, עד כמה אנו תלויים בגשמי השמיים, למרות כל החידושים של התפלת מים וכיוצא בזה, אין חקלאות אמיתית בלי שפע ממרומים. לכן גם דרך אגב, יש תפילה לגשם, שעושים אותה בסוכות, תפילה לטל בפסח, ותעניות רבות שבספרות הקדומה נעשו כאשר השמיים לא נתנו את יבולם, את גשמיהם, ועם ישראל הצמא למים פשוט התענה כדי לזכות למענה שמיים. וזה משום שארץ ישראל היא לא כמו ארצות אחרות, וכך אומרת התורה במקום אחר, מה שמקרב אותנו אל הגלריה הזאת, שזו אני מבין הגלריה לארכיאולוגיה המצרית, עוד נשמע עליה. הדברים בספר דברים נאמר כך, לגבי ארץ ישראל, כי הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, לא כארץ מצרים היא, אשר יצאתם משם, אשר תזרע את זרעך, והשקית ברגלך כגן הירק. עוד נבין מה הדימוי פה. והארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה, ארץ הרים ובקעות, למטר השמיים תשתה מים. ואז בקטע מאוד מפורסם, כי הוא נאמר פעמיים ביום בתוך קריאת שמע, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי, אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את השם אלוהיכם וכו' וכו'. מה השכר? ונתתי מטר ארצכם בעיתו, יורה ומלקוש, ואספת את גניך, תירושך ויצריך. הגשם הוא השכר האולטימטיבי בארץ ישראל הצחיחה על קיום מצוות בכלל. אתה יודע אביגדור, גם המצרים הקדמונים עשו את אותה הבדלה בדיוק, שבין הדרך השקיה שלהם של השדות, לבין דרך ההשקיה בארצות שמחוץ לגבולותיה של מצרים. עוד לא הצגנו אותך, ניר. הארצות הזרות. עוד לא הצגנו אותך. אני מדבר עם ניר אורלב, שהוא העוצר לארכיאולוגיה מצרית פה במוזיאון ישראל, וכעת נמשיך בעניין. נכון. אז גם המצרים עושים את ההבדלה בין דרך ההשקיה אצלם, דרך הנילוס, לבין דרך ההשקיה, השקיית השדות גם בטריטוריות שמחוץ לגבולותיה של מצרים. כשבאחד מהטקסטים היותר מפורסמים ששרדו לנו ממצרים, עתיקה טקסט שנקרא המזמור הגדול לאל אתן, אתן, דיסק השמש,
חלק מתקופת המרנה, התקופה שבה פרעה אחנתון, המנחותפ הרביעי לשעבר, בעצם מבצע את הרפורמה הדתית הגדולה ביותר שמצרים ראתה לכל אורך ההיסטוריה, שנות קיומה של מצרים העתיקה. ובקברו של אחד מהפקידים הבכירים בשלטונו של אחנתון, ששלט בין 1353 ל-1336 לפני הספירה, פקיד בשם איי, אחד מבכירי השלטון, לאחר מכן הוא גם הופך להיות למלך, לאחר מותו של תות ענח' אמון, הוא הופך בעצמו להיות מלך, אבל כל עוד הוא פקיד, בקברו שנבנה בעיר הבירה אל-אמרנה, עיר הבירה שנבנתה על ידי אחנתון, לאחר שהוא נוטש את תיבאי, לוקסור המודרנית, נוע עמון המקראית, מי שהייתה הבירה הקדומה יותר של מצרים. במסדרון הכניסה לקבר שלו מופיע טקסט ב-13 שורות, שבו נכתב בין היתר כך: אתה יצרת חפי, חפי זה הצפה במצרית עתיקה, מן השאול, אתה מביא אותו בהתאם לרצונך על מנת להחיות את בני האנוש, כיוון שאתה יצרת אותם למענך. אדון הכל העמל עבורם. האדון של כל ארץ זה הזורח עבורם, האתן של שעות היום, גדול התהילה. כל הארצות הזרות המרוחקות, אתה יוצר את חייהן. אתה הענקת חפי מהשמיים היורד עבורן, כשהוא יוצר גלים על עריהן כמו הים, על מנת להשקות את שדותיהן ואת עריהן. כמה מוצלחות תוכניותיך, האדון של הנצח, חפי מן השמיים עבור אנשי הארצות הזרות ויצוריהן ההולכים על הרגליים, וחפי המגיע מהשאול עבור מצרים. מהשאול צריך להסביר את זה. זה לא השאול שלנו. זה לא השאול שלנו כמובן, זה נובע, ביטוי שנובע מתוך האמונה המצרית, שמקורותיו של הנילוס הם במערה באזור של אסואן, בדרומה של מצרים, מערה תת-קרקעית שממנה בעצם מפעפע הנהר. אז אם הבנתי נכון, בעצם הוא רוצה לטעון שגם הגשם שיורד בארץ ישראל או כל מקום אחר, הוא חלק מן השפע הגדול של הצפת הנילוס. לא, אבל דרך מעשיו של אותו אל שבאותה התקופה הופך להיות למעין אל יחיד במצרים. זה התופעה שמאפיינת את תקופת המרנה, הרבה רואים בה באמת את הניצוץ הראשון של מונותאיזם בעולם האנושי, ואז האל גם הופך להיות אוניברסלי יותר, ולכן האתן לא דואג רק למצרים, אלא גם לארצות הזרות. זו תפיסה מעניינת, אבל אני רוצה עוד להוסיף דבר אחד, למען אותם אנשים שמאזינים לנו וירוצו שבת לבית הכנסת, לגבי עניין ההפטרה. בארץ ישראל הקדומה, באיטליה ובתימן יש הפטרה אחרת, לא ההפטרה הנוהגת בסידורים שלנו היום, אלא ההפטרה לקוחה מדברי הנביא יחזקאל, ובין השאר הנביא יחזקאל מבטיח שיכרות לעם ישראל ברית שלום, והשבתתי חיה רעה מן הארץ, ואז יוריד גשמי ברכה, הגשם ירד בעיתו, ונתן עץ השדה את פריו, והארץ תיתן יבולה. כלומר, גם בהפטרה מדגישים את העניין של החשיבות הזאת של הגשם, שירד בזמן, לא רק בקריאת התורה. אגב, מה זה גשם בעיתו? אני מבין שהנילוס מוצף בתאריכים קבועים? פעם בשנה, לפחות עד להקמת סכרי אסואן, זה הגבוה וזה הנמוך במהלך המאה ה-20, מדי שנה בחודשי הקיץ, בסביבות אמצע חודש יוני, הנילוס היה עולה על גדותיו, ומציף את השדות שבעמק. הוא היה עולה על גדותיו בשל גשמי המונסון שיורדים במרכז אפריקה, איפה שמצויים מקורותיו של נהר הנילוס, והנהר היה מביא איתו אדמת סחף פוריה מאוד, רוויה בדשנים טבעיים, שהיא אפשרה את הפעילות החקלאית. לאדמה הזאת היה צבע חום כהה, אולי אפילו שחור, וייתכן מאוד שמכאן נובע השם של מצרים בשפה המצרית הקדומה, קמת, חף ממתף, שהפירוש של המילה הזאת זה זו השחורה. זה קשור לשחור איכשהו? שחור זה דווקא הבריכה, האגם של האל אורוס, אולי יכול להיות. אוקיי, עוד נגיע לזה מן הסתם, אבל לגבי גשם בעיתו, אני חושב שבמקורות שלנו מודגש שגשם לא בעיתו הוא לא ברכה. גשם חייב לרדת בזמן, ולכן גשם בעיתו צריך להיות, היורה צריך להגיע בכסלו, המלקוש צריך להגיע בניסן, וזה מעניין, גם בתקופה הזו, הגשם צריך להגיע בזמן הנכון. קודם כל בלילות, שלא יפריע למהלך עבודה היומיומי, ולא בכל לילה. לפי התלמוד, הגשם חייב לרדת ביום שישי בערב, כי בני אדם כולם בביתם, ולכן הוא לא יציק, וביום שלישי דווקא.
ביום שלישי בערב, כלומר ערב רביעי, ירד הגשם. כשאתה שואל את עצמך במה מיוחד ערב זה מכל הלילות, התשובה היא שיש שידה מאוד מפורסמת, שזה היום היחיד שבה התירו לה להסתובב חופשית בארץ, ולכן ביום שלישי בערב, השידה בחוץ מסוכן, ירדו גשמים, כך שגשם בעיתו זה בתקופה הנכונה, בלילה, בימי שלישי ובימי שישי. כדאי לפקח אחר הדברים האלה. אתה הזכרת את הטקסט הזה, את ההמנון הזה שהזכרת, אבל אני אראה לך איך במדרשים שלנו מבינים דווקא את ההבדל בין הנילוס לבין השקיית הארץ, כברכה לארץ ולא לנילוס. עדיין לא הסברתי לי איך הנילוס, אני מבין שמצרים בלי נילוס לא מתקיימת. הנילוס הוא מקור החיים יפה, במצרים, גם בעת העתיקה וגם בעת המודרנית. אבל הנילוס לא נהר רחב בצורה בלתי רגילה, איך הוא מפרנס חלקים רבים מארץ מצרים? בדרך כלל בעזרת תעלות השקיה שהיו חוצבים מהנילוס אל השדות. וההצפה השנתית שהייתה מכסה, ברגע שהנילוס היה עולה על גדותיו, הוא היה מכסה את השדות בגדות הפוריים שלצידה, וכך בעצם הייתה מתנהלת הפעילות החקלאית במצרים. אז תראה, 6 דברים שונים שאומר המדרש, מדרש ספרי, שהוא מדרש ארץ ישראלי מהמאה השלישית, 6 דברים שאומר שיש יתרון לגשם הארץ ישראלי על פני הנילוס, על פני השקעת הנילוס. דבר ראשון, ארץ מצרים שותה מן הנמוך, היינו מהנילוס, וארץ ישראל שותה מן הגבוה, כי הגשם מגיע אליה מלמעלה. לכן, ארץ מצרים הנמוך שותה, מה שבגובה הנילוס שותה, על הגבוה אינו שותה. בארץ ישראל גם הנמוך וגם הגבוה שותה, שהגשם יורד גם על ההרים, כך שגם ההרים וגם הבקעות זוכים למים בניגוד לנילוס. ארץ מצרים נמוך שותה ואחר כך גבוה, קודם כל קרבה לנילוס ואז לאט לאט מה שקורה מסביב, ואילו ארץ ישראל, השותה, הנמוך והגבוה שותים גם יחד. וזה מבחינת המדרש יתרונה של ארץ ישראל. ארץ מצרים, זה לא כל כך הבנתי, גלוי שותה, שאינו גלוי אינו שותה. ארץ ישראל גלוי, שאינו גלוי שותה. אני מניח שהכוונה היא שבארץ ישראל, גם מה שאתה לא רואה, אלא מתחת להרים למשל, זוכה לגשם, בעוד שבמצרים רק מה שאתה רואה בכמות הגדולה של המים, של הנילוס, הם שזוכים לשתייה. עכשיו הכי יפה. ארץ מצרים שותה, ואחר כך נזרעת. קודם כל משקים, אחר כך זורעים. ארץ ישראל שותה ונזרעת. נזרעת ושותה, שותה בכל יום, נזרעת בכל יום. אין לנו עונה אחת בלבד, כי הגשמים יכולים לרדת ולזרוע בכך וכך, יתרון על הנילוס עוד פעם. כנראה הם הכירו יפה יפה מה שקורה בנילוס. ואחרון שאני אוהב במיוחד. ארץ מצרים, אם אתה עמל בפסל ובקרדום, אתה עובד, נותן שנת עיניך עליה, ואתה מאבד שנות לילה שינה בעבודה, אתה זוכה למשהו. ואם לאו, אין בכך כלום. אתה לא זוכה לכלום, אתה חייב לעבוד. אבל ארץ ישראל אינה כן, אלא הם ישנים על מיטותיהם, והמקום מוריד להם גשמים. נכון, וזה תיאור די מדויק, כי אחרי חודשי ההצפה של הנילוס, באמת צריך לעבוד על מנת לבסט את מי הנהר אל השדות, או להרים אותם בסל. וזה עבודה לא קלה. בארץ ישראל לא, משל למלך, הנה משל, חז"ל מאוד אוהבים משלים, כי המשלים לא פעם מסבירים דבר בדרך מאוד ברורה, לצופה, לקורא הפשוט. משל למלך שהיה מהלך בדרך, וראה בן טובים אחד, ומסר לו עבד אחד לשמשו. ראה בן טובים, נתן לו עבד שישמש אותו. שוב ראה בן טובים אחר, מעודן ומפונק, ועסוק בפעולה, הוא מכיר את אבותיו, כלומר הוא גילה עוד בן טובים בעל ייחוס, מפונק ועדין, אמר, גזירה שאני עושה בידי ומאכילו. לא אתן לו משרת, אלא אני בעצמי אאכיל אותו. כך, כל הארצות נתן להם שמשים לשמשם. מצרים שותה מן הנילוס. בבל שותה מן הנהרות, פרת וחידקל. אבל ארץ ישראל אינה כן, אלא הם ישנים על מיטותיהם, והמקום, קדוש ברוך הוא, מוריד להם גשמים. זה משל נועז, כביכול הקדוש ברוך הוא העבד שמשמש את עם ישראל בהורדת הגשמים. ללמדך שלא כדרכי בשר ודם, דרכי מקום. בשר ודם קונה לו עבד, שהוא זן ומפרנס אותו. אבל מי שאמר והיה העולם, קונה לו עבדים, שהוא יהיה זן ומפרנס אותם. כלומר, יש פה באמת הבחנה מאוד מאוד גדולה בין מצרים לבין, ומקומו של הגשם ושל המים בשתי התרבויות האלה.
עכשיו גם מקום אחר מדגיש המדרש, וגם זה בהחלט יפה, שארץ מצרים, אם אין אתה מנדד שינה מעיניך, אין בה כלום. עובדים ביום ולילה. אבל ארץ ישראל, אתה ישן על מיטתך, והקדוש ברוך הוא משקה אותה. השאלה שהייתה בי כשקראת את הקטע של חפי, כך קראנו לו? חפי, כן. קראנו לו. והזכרת הקטע הזה לא בידינו, נכון? אין לנו גם רפליקה שלו? לא, לא. הוא נמצא בקבר עצמו, במסדרון הכניסה. ולא עושים רפליקות של הדברים האלה? לא, יש העתקי פקסימיליה ופרסומים של הטקסט, של הטקסט ההירוגליפי, אבל... אז מה יש לנו מכל זה במוזיאון? במוזיאון יש לנו צלמית של שבר ראש של צלמית בדמותו של אחנתון, מי שבעצם גם מייחסים לו את חיבור שיר ההלל הזה, המזמור הזה לאל אתן, מי שהוביל את המהפכה הדתית, בעצם זה הגרסה הארוכה ביותר של אותו מזמור תודה או שיבוח של אותו אל, אל שהוא בעצם דיסק השמש, הוא בדרך כלל מתואר כדיסק שמש, שהקרניים שלו הם בצורה של זרועות, לרוב הן מחזיקות בסמל החיים המצרי ומגישות אותו לאפו של המלך, וזה הגרסה הארוכה ביותר והמפותחת ביותר, שרדו בקברים אחרים, גם הם בתל אל אמרנה, הבירה המצרית אז, עוד גרסאות מקוצרות של אותו שיר הלל, והוא כנראה הושר במהלך הטקסים הדתיים לכבוד אותו אל שמש. תעזור לי לרנן זיכרוני, אני זוכר בלימודיי אי פעם, הזכירו זה מכתבים של תל אמרנה. נכון. וחשיבותם לתולדות עם ישראל. נכון, כי באתר של תל אל אמרנה, באותה בירה, התגלה באחד מהמבנים בעיר, ארכיון מכתבים, שנותן לנו מידע רב על התכתובת הבינלאומית באותה התקופה, בין מצרים לבין אימפריות אזוריות נוספות, כמו מיטני או בבל. באילו שפות? וגם באילו שפות? המכתבים עצמם היו כתובים בכתב ובשפה האכדית, שהייתה השפה הבינלאומית באותה התקופה, כמו האנגלית. יותר חשוב לענייננו פה בארץ, זה שיש גם לא מעט מכתבים שנשלחים מהשליטים המקומיים של ערי המדינה בכנען, אל המלך המצרי, בבקשות שונות ומשונות, מה שיכול לסרטט לנו את הגיאוגרפיה, את התמונה של האיור באותה התקופה. אנחנו מדברים על המאה ה-14 לפני הספירה. זה התקופה של ההתנחלות או הכיבוש או מה של... לפי הטקסט המקראי. כן, לא ניכנס לסוגיות האלה, אבל אני רוצה לספר לך, כשהייתי במצרים, הלכתי למוזיאון בקהיר, וחיפשתי כמעט עד כלות כוחית המכתבי אל אמרנה, הייתי בטוח שהם ידעו במקום המרכזי, כי אין דבר יותר חשוב מאשר אל אמרנה, והתאכזבתי לראות איך הם היו זרוקים באיזה פינה נידחת, זה גורלה כנראה של ההיסטוריה של עם ישראל. אוקיי, אתה הראית לי את התמונה של האל חפי. נכון. ולא כל כך הבנתי אם הוא גבר או אישה. נכון, האל חפי, חפי בעצם זה המילה הצפה או נילוס בשפה המצרית הקדומה, הם משתמשים בזה באותו מובן. אבל האל חפי הוא היה האל שגילם ההתגלמות האלוהית של מי ההצפה. ושוב, אי אפשר להמעיט בחשיבות והמרכזיות של הנילוס לתרבות המצרית הקדומה, כמו גם לתרבות המצרית המודרנית. זה מקור המים היחיד של מצרים. לא סתם הרודוטוס, ההיסטוריון היווני בין המאה החמישית לפני הספירה, אומר לגבי מצרים שהיא ניתנה במתנה לתושביה על ידי הנהר. היא מתנת הנהר, מתנת הנילוס. כיוון שבלי הנילוס אי אפשר לקיים חיים במצרים. עד היום 96-98% משטחה של מצרים, מדבר שומם, צחיח, שלא ניתן לקיים בו חיים. והמצרים הקדמונים לקחו את מי ההצפה וביטאו אותם גם בהתגלמות אלוהית של אותו אל חפי. האל חפי הוא בעצם אל בדמות אנדרוגנית. הוא אכן גבר, אך הוא מתואר עם חזה נשי, על מנת לשקף את מעמדו כאל פריון והתחדשות, כמו ההצפה של הנילוס שמביאה עם החיים, כאשר בדרך כלל הוא מופיע בזוגות, כשלכל פעם לאחד מהם יש על הראש את צמחי הפפירוס, שהיו סמל של מצרים התחתונה, צפונה של מצרים, אזור הדלטה של הנילוס, ואילו על הדמות השנייה את צמחי הלוטוס, שהם הסמל של מצרים העליונה, דרומה של מצרים. כן, זה תמיד הטעה אותי, מצרים העליונה היא בעצם מצרים הדרומית. נכון, זה בגלל כיוון הזרימה של הנילוס מדרום לצפון, מה שאומר שמבחינה טופוגרפית, מצרים בדרום גבוהה יותר מאשר מצרים בצפון. צריך לתקן את התפיסה הגיאוגרפית שלי. צריך לתקן את המפות. גם זה מעניין דרך אגב, כי המפות לא תמיד היו מכוונות צפונה, כידוע.
כן, היו מזרחה דווקא. בכל מקרה, אם נגעת כבר בנילוס בשמותיו, בוא רגע נבדוק מה קורה במקרא לגבי השמות של הנהר הזה. מסתבר שיש לפחות 3 או 4 שמות, והייתי שמח לראות איך אתה כאגיפטולוג מתייחס למה שאני מצאתי במקורות. קודם כל המילה יאור. נכון. היא מילה מצרית. היא מילה ממקור מצרי. המצרים, המילה בשפה המצרית הקדומה לנהר זה איטרו, וכנראה שבשלב מאוחר יותר התף פשוט יורדת. אנחנו יודעים שבשפה הקופטית, שהיא נחשבת לגלגול המאוחר ביותר של השפה המצרית הקדומה, המילה הזאת היא כבר בוטאה כיור, וכנראה שמשם מגיע המונח יאור, השם יאור שמופיע גם בטקסט המקראי. אבל ברור שהכוונה לנילוס בכל מקרה. הכוונה היא לנילוס. וכמובן ההזכרה הכי מפורסמת שלו, הראשונה, היא בסיפור חלומו של פרעה. נכון. ויהי מקץ 2 ימים ופרעה חולם, והנה עומד אל היאור, והנה מן היאור עולות 7 פרות יפות מראה ובריאות בשר, ותראינה באחו. והנה 7 פרות אחרות עולות אחריהן מן היאור, רעות מראה ודקות בשר, ותעמודנה אצל הפרות על שפת היאור, והן כבן בולעות אותם, ויוסף יודע לבאר את זה על 7 שנות שפע ו7 שנות רעב. מה, אני מבין ויש לנו, גם לזה יש לנו מקבילה בטקסטים מצריים. אגב, אם נחזור שנייה למה שאמרת קודם, שהאזכורים של הנילוס נועדו כביכול להראות את מצבה הטוב ביותר של הארץ, דווקא הנילוס, עם הזרימה שלו השנתית שנובעת מאותם גשמי מונסון, דווקא מצרים בזכות הנילוס נתונה פחות למצבים של בצורת מאשר ארץ כנען. יש בצורת מדי פעם כן, כאשר ההצפה היא לא גבוהה מספיק, שלא יורדים מספיק גשמי מונסון, ההצפה לא גבוהה מספיק, לא מכסה מספיק את השדות, ואכן יש מצבים של בצורת או התמעטות בגידולים החקלאיים בעקבות ההצפה הדלה יותר שמגיעה מדי פעם למצרים. ובדיוק יש לנו טקסט שעוסק בעניין הזה, ויש בו מקבילה מאוד מעניינת גם לסיפור המקראי. מדובר בכתובת סלע שהתגלתה בהי סהל, ממש ליד אסואן, בעצם באמצע הדרך מאסואן המודרנית לסכר אסואן, יושב לו ההי סהל, ושם הכתובת עצמה מתוארכת לתקופה התלמית, אותם שליטים מבית תלמי, יורשיו של אלכסנדר מוקדון. זה כבר מאוחר יותר. נכון, ששולטים מאז כיבוש אלכסנדר מוקדון בשנת 332 לפני הספירה. אבל הטקסט עצמו מספר על סיפור שקרה כביכול בימים של מלך בשם ג'וסר, מייסד השושלת השלישית במצרים. הוא שלט בסביבות 2650 לפני הספירה. ג'וסר מלך מאוד מאוד מפורסם, כי הוא זה שמקים את הפירמידה הקדומה ביותר שמוכרת לנו ממצרים, פירמידת המדרגות, באתר של סקרה. ולפי מה שמסופר בטקסט הזה, ג'וסר יושב על הכס שלו אבל וחפוי ראש, בגלל שמצרים חובה 7 שנות בצורת. 7 דווקא. 7, מוטיב שחוזר די הרבה בספרות המזרח הקדום. 7 שנות בצורת, מה שגורם לסדקים גם בלכידות החברתית, כי אנשים רבים על המזון, וגם להתמעטות המנחות שמוגשות לאלים, במקדשים המצרים, ולמצרים היו הרבה אלים, היו הרבה מקדשים, ואז אותו ג'וסר בעצם פונה לכהן של אימחוטפ, מהעיר ממפיס, מופה מקראית, אימחוטפ, כהן של אימחוטפ. אימחוטפ היה בעצם האדריכל של ג'וסר, מי שאנחנו מייחסים לו היום את הרעיון לבנות את הפירמידה הראשונה, פירמידת המדרגות בסקרה כאמור, ובתקופה התלמית הוא כבר הופך להיות, בגלל המעשה הזה, אלפי שנים אחרי מותו, הוא הופך להיות דמות של אל, הוא עובר הליך של העלאה, ומתייחסים אליו כאל חוכמה ואפילו אל רפואה, ונכתבים עליו שירים שונים וסיפורים שונים. אז הוא פונה, ג'וסר פונה לכהן של אותו אימחוטפ, ומבקש ממנו ללכת לברר מאין מגיע חפי, מאין מגיע אל ההצפה של הנילוס. הוא אומר לו, אין בעיה, אני אלך למקדש, אני אבדוק בספרייה של המקדש, והוא עושה את זה, חוזר אליו, והוא מספר שמה שהוא גילה בכתבים, זה שמקורו של אותו חפי, ההצפה, היא באמת ליד אסואן, באי אלפנטינה, האי יב, אי הפלים, ושמי ששולט על ההצפה זה אל נוסף בשם חנום. האל חנום היה אל בריאה מצרי בדמות אייל, הוא היה האל הראשי של אלפנטינה, ואחרי שג'וסר שומע את הדבר הזה, הוא נרדם, ובחלומו,
שוב אנחנו מתחברים לטקסט המקראי, הוא רואה את דמותו של אותו חנום, וחנום אומר לו, אם אתה תשפץ את המקדשים, ותעלה מנחות, ותגיש את המנחות לאלי מצרים, אני אדאג לזה שחפי יגיע, ומצרים לא תחווה מחסור יותר לתקופה הקרובה. ובאמת שהוא מתעורר, הוא מנסח צו מלכותי, שבעצם מסדיר את הפולחן של אותו האל בשם חנום באלפנטינה, ובזכות כך הוא בעצם מסיים את 7 שנות הבצורת שחוותה מצרים. תראה, גם הסיפור על חלום פרעה וגם המילה יאור מלמד שיש איזה משקע מצרי בסיפורים של ספר בראשית. נכון. יש הרבה השפעות מצריות בספר בראשית, מוטיבים שאנחנו יכולים לזהות גם בספרות המצרית, מילים שונות שמקורם בספרות המצרית, לאו דווקא בספר בראשית, יותר בספר שמות זה הרבה יותר... סיפור צאת מצרים. כן, יותר בולט. ומה יש לנו פה במוזיאון שמתקשר לכל הסיפור הזה? אז יש לנו את לוחית בדמותו של האל חפי, של אותו אל אנדרוגני שהוא ההתגלמות של ההצפה של הנילוס. ומה עם חוטב? עם חוטב, נכון, יש לנו גם צלמית בדמותו של עם חוטב עצמו. ראיתי את זה בדרך לכאן, לא שאני כזה מומחה גדול. כן, אז יש לנו צלמית בדמותו של עם חוטב מהתקופה התלמית, כשהוא כבר מתייחסים אליו כאל אל. אז בואו נמשיך בסיפור המקראי לגבי היאור. פעם שנייה נזכר בקשר למשה רבינו, שלאחר הגזרה המצרי של כל הבן הילוד, היאורה תשליכו. מעניין למה דווקא? למה המצרים דווקא חושבים שהדרך הטובה ביותר לחסל את בני ישראל זה לרוץ אל היאור ולהשליך אותה ביאור? אין לי תשובה לשאלה. המדרש מנסה להבין את העניין, כי בסופו של דבר, לצערנו אפשר להרוג תינוקות בצורה הרבה יותר פשוטה ברגע שבאים לעולם. למה לטרוח בריצה אל היאור? נשאיר את השאלה הזאת באוויר ברגע זה, אבל אמו של משה יוכבד, לאחר שלא יכלה להצפין אותו, כידוע, היא שמה אותו בתיבה, ואת התיבה היא שמה בסוף על שפת היאור. והמקורות שלא כך הבינו את הדברים, חשבו שסוף זה ים סוף, והתקשרו בשאלה איך ים סוף מתקשר אל היאור. אז זה מדרש שאומר שהים סוף מגיע עד לנילוס, מה שכנראה אין לו יסוד בכלל, אבל כנראה סוף זה אותו צמח. נכון. אולי אפילו הפפירוס? סוף. אולי הפפירוס? לא הפפירוס, יש לנו את הסוף, ויש לנו את הקנה, ויש לנו את הפפירוס שצומחים על גדות הנילוס. וסוף, אגב, זה אחת מהמילים שגם הן מגיעות מהשפה המצרית הקדומה. בשפה המצרית הקדומה זה בוטה כצ'וף, משהו כזה. שפירושו? אותו הצמח. וממנו לא היו עושים דפים לכתוב עליהם? לא, מהפפירוס עושים את ה... אוקיי, הפעם הבאה שנזכר הנילוס, זה כמובן במפגשים בין משה לבין פרעה, כאשר משה מגיע אל פרעה כדי להודיע לו על המכות שתגענה, ופעם ופעמיים הוא עושה את זה ליד היאור. כך אומר אלוהים למשה, לך אל פרעה בבוקר, הנה יוצא המימה, היינו יוצא ליאור, וניצבת לקראתו על שפת היאור, והמטה אשר נהפך לנחש תיקח בידיך, ואמרת אליו, השם אלוהי העברים שלחני אליך לאמור, שלח את עמי ויעבדוני במדבר, והנה לא שמעת עד כה, כה אמר השם, בזאת תדע כי אני השם, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים אשר ביאור, ונהפכו לדם. והדגה אשר ביאור תמות, ובאש היאור ריח רע, ונלאו מצרים לשתות מים מן היאור. לא יכלו לשתות מן היאור, כלומר המכה הראשונה דווקא ליאור. האם יש קשר איכשהו לדמות של היאור, בזה שהמכה הראשונה היא דווקא על המים? ברור, היאור הוא מקור הכל. בלי היאור, כמו שכתוב בטקסט, המצרים לא יכולים לשתות. והוא גם, הוא אחד מהדמויות של אלוהים של המצרים. זו השאלה שלי בעצם, יש פה יסוד אלוהי ביאור? יכול מאוד להיות שכן, יש יסוד אלוהי. הדמות שלו הוא הדמות של אותו אל בשם חפי, אל ההצפה. כלומר, המלחמה של אלוהים... זכה לחשיבות מאוד מאוד גדולה בתרבות המצרית. אז המלחמה של אלוהים מול אל כמוהו. אלוהי ישראל נלחם באלוהי המצרים, שהוא מדומה ביאור. לפחות מבחינת המצרים הקדמונים, היחס אל הנילוס או ההצפה של הנילוס, אכן זכתה להתגלמות אלוהית כלשהי. האם הסופר המקראי אכן עשה את הקישור? דבר שאני לא כל כך אוהב לעשות, אבל כדאי לפעמים לעשות אותו, היאור הפך לאדום. המדרש והמקרא מבינים את זה כמכת דם. יש סיטואציה כזאת שהיאור משנה את צבעו לאדום דווקא? אני לא מכיר. כלומר, זה לא תופעת טבע כלשהי שניתו לתת לה מעמד ניסי. יפה. זה רק אומר דבר אחד, שהסיפור המקראי והמציאות לא תמיד הולכים בקנה אחד. והנה בספר יחזקאל,
כאשר מדבר הנביא יחזקאל על מצרים, כה אמר אדוני השם, הנני עליך פרעה מלך מצרים, התנים הגדול הרובץ בתוך יאוריו. אשר אמר לי יאורי ואני עשיתיני. התנים זה התנין. אני מבין גם אם לא נרד לרמה של בעלי חיים, התנין הוא דמות מאוד משמעותית בסיפור היאור. תנין הוא עד היום. אחד החיות, תנין הנילוס, כן? תנין היאור, אחד מהתנינים האלימים ביותר, האגרסיביים ביותר והגדולים ביותר שקיימים, לפחות מאלה שחיים במים מתוקים. עד ימינו? עד ימינו, כן. למרות שבמצרים, ברוב שטחה של מצרים היום, כבר לא חיים תנינים, הם פשוט נחסמים על ידי סכרי אסואן. אבל כל מה שדרומה מסכר אסואן הגבוה, כבר יש בו תנינים גם באזור של מצרים, גם באזור של סודן והלאה. ואכן מדובר באחת מהבעלי חיים הקטלניים ביותר שהמצרים הקדמונים הכירו. והם עשו דווקא טריק יפה, כי הם לקחו את הדמות שלו והפכו אותו למעין אל הגנה ופריון, בגלל הנוכחות שלו בתוך הנילוס. לפי חלק מגרסאות המיתוסים המצריים, הנילוס נוצר מהזיעה של אל התנין ששמו היה סובק. אני רוצה להמשיך במקרא שלא נלך לאיבוד. ספר ישעיהו מדבר על כך שכל המשליכים ביאור חכה, אבלים כאשר היאור יבש. ידוע לנו על כך שאנשים היו גם צדים דגים כן, ביאור. כן, דייג במצרים זה היה עד היום? כן, גם היום דגים בנילוס. כלומר, כן. פה המקרא קצת כן. מכיר. מה שבעצם אני עושה איתך, ניר, אני עובר על פסוקים מקראיים, מנסה לראות כמה מתוכם בנויים על היכרות כלשהי עם הנילוס. אתה אומר, כן, דייג יש לנו ביאור, סצנות יש אומנותיות בהחלט. בקברים מצרים שמתארות פעילות של דייג. אוקיי, אז תודה ליאור, נעבור לשחור. השחור נזכר בדברי הימים, כאשר דוד מקהיל את כל ישראל משחור מצרים ועד לבוא חמת, שזה בסוריה, להביא את ארון האלוהים מקריית יערים, ואילו הנביא ירמיהו אומר לעם ישראל, מה לך לדרך מצרים לשתות מי שחור, ומה לך לדרך אשור לשתות מי נהר. אז השחור הוא גם כן הנילוס? אז גם מונח שמוכר לנו ממצרים העתיקה, בטקסטים המצריים זה פש שחור או שחור, שהפירוש של המונח הזה זה הבריכה, האגם של האל הורוס, אחד מהאלים המרכזיים בפנתיאון. נכון, פנתיאון האלים המצרי, אל בדמות בז, אל מאוד מאוד מרכזי וחשוב. ולמרות שהמילה היא בעצם בריכה מטקסטים מסוימים, טקסטים ששרדו לנו ממצרים העתיקה, אנחנו יכולים להבין שאולי הכוונה למקור מים זורמים, כלומר חלק מנהר הנילוס. היום ההנחה היא שמדובר באמת באחד מהזרועות של הנילוס בקצה המזרחי של הדלטה, שבאמת היוותה איזה מעין גבול טבעי בין האזור של מצרים לבין האזור של סיני, שכבר נחשב טריטוריה חיצונית, טריטוריה זרה בתפיסה המצרית, אבל כן, יש לנו את הביטוי הזה שגם מגיע מהטקסטים המצריים. גם שחור, כנראה מילה מצרית, לא קשור לצבע שחור שדיברת עליו? יכול להיות שכן, אבל אני לא מכיר את המחקר האטימולוגי. יש עוד פעם אחת מופיע נחל מצרים, בוא נדלג על זה, אבל נזכיר שיש מסורות מאוד מעניינות שקושרות את הנילוס אל נהרות גן עדן. אותם 4 נהרות מיתולוגיים שפרסו את העולם בראשיתו. אומנם יוסף בן מתתיהו, ההיסטוריון של המאה הראשונה, טוען שהנילוס זה הגיחון, אבל אין לזה שום יסוד. מאידך גיסא יש כמה וכמה מדרשים שמדגישים שהפישון הוא הנילוס. זה משום שיש קשר בין המילה פישון לביטויים מקראיים של התפשטות, של זרימה ושל יציאה מן התחום שלך. ייתכן מאוד שהפישון הוא הנילוס, אומר המדרש. החידקל קרוי חידקל כי הוא חד וקל, הפרט פרה ורבה, כלומר יש הרבה מאוד מדרשים. נכון, והפישון, אם הפישון הוא אכן הנילוס, זה הרי מתייחס לאותה תופעת טבע שקורית מדי קיץ, או קרתה מדי קיץ עד להקמת סכרי אסואן, שבה החלה ההצפה של הנילוס, דבר שבעצם גם סימן עבור המצרים הקדמונים את תחילת המחזור החקלאי. אתה יודע, מעניין שרש"י במאה ה-11, בסרט ה-11, יש לו מסורת נוספת שהפישון, הנילוס קרוי פישון משום שהוא מגדל פשטן. היינו שסביבו גם בין השאר גם גידלו פשטן. אני לא יודע אם הדבר הזה מבוסס על איזה ידע חקלאי, אבל באמת מעניין שבמסורת היהודית מנסים לתת לנילוס מעמד של אחד
מנערות גן עדן והדברים הרבים. אז אם הגענו לכאן, עכשיו אני רוצה להשתמש בידע שלך, בסבלנות שלך, לבדוק כמה וכמה מדרשים, לא טקסטים מקראיים, מדרשים שהם מזכירים את הנילוס, או את הנהר הזה, ולראות אם אתה יכול בתור מומחה לנושא הזה, להגיד לי, יש פה איזה יסוד מעשי, מציאותי, או שמהדברים הם לקוחים מתוך איזה דמיון ספרותי. כאשר המדרש מספר על ירידת אברהם ושרה למצרים, בעצם אברהם ושרי, השם עדיין לא הוחלף, אומר אברהם לשרה, הננה ידעתי כי אישה יפת תואר את. לכן הוא פוחד שמהמצרים ייקחו אותה, ולכן הוא יחד איתה מחליטים שתציג את עצמה כאחותו. על המילים, הננה ידעתי כי יפת תואר את, מטריד את המדרש. איך עכשיו נודע לו שהיא אישה יפה? הרי הוא כבר נשוי לה שנים רבות, מאז שניסו שם בסופוטמיה או בחרן וכו' וכו'. אז אומר המדרש, כיוון שהוא הגיע לכניסה של מצרים, עמדו על היאור, ראה אברהם אבינו בבואה של שרה באותו נהר כחמה זורחת. המים היו צלולים, מבהיקים, ואברהם מסתכל, ואשתו שהוא הכיר, פתאום לפתע רואה אותה בדמות הרבה יותר מרשימה מאשר הייתה. כלומר, צריך להניח שהיאור יכול להיות גם לא רק מזוהם, כמו שאתה אמרת, אלא גם אפילו בהיר, מבהיק וכולי. אני לא אמרתי שהוא מזוהם. אמרת שהוא לא מזוהם, חום ושחור, כלומר לא זיהום. עם אדמת הסחף, כן, כן, כמובן. יש עד היום, כשאתה מתהלך על עמק הנילוס באזורים מסוימים, לא לאורך כל תוואי הנהר, יש אזורים שהמים בהם צלולים, רואים את הקרקעית של הנילוס. אז ייתכן שאברהם ראה את שרה שם. אז תראה את ההמשך המאוד מעניין, לכן אמר המדרש, מכאן שנו חכמים, כל הנשים בפני שרה כקוף בפני אדם. היופי שלה הוא כזה, סליחה מכל הנשים שמשתתפות פה בהקלטה ומאזינות לדברים עצמם, אבל המדרש מאדיר את יופייה של שרה בזכות המבט של אברהם לתוך מי הנילוס. מאוחר יותר, מדרש נוסף מזכיר את המפגש בין יעקב לבין פרעה. כאשר יעקב מגיע אל פרעה ומברך אותו, פרעה שואל אותו בן כמה הוא, והוא אומר מה ימה וכו', הוא בירך אותו. מה אומר המדרש לגבי הברכה, מה בירך אותו? רבי יהושע אומר, יתוספו משנותיי על שנותיך. כלומר, יעקב הוא כבר בן 137 או 140, הוא גיל מאוד מבוגר, הוא רוצה לתת שנים משלו לפרעה, אבל אמר רבי שמעון בן יוחאי, יעלה הנילוס וישקה את ארץ מצרים. כלומר, הוא מברך אותו בעלייה, לא רק בהתפרסות, אלא גם בעלייה, מה שמזכיר לי את העניין הזה של מדידת גובה המים. נכון, מדידת הגובה של ההצפה של הנילוס, והנילומטר... שזה היה דבר מאוד מאוד חשוב במצרים, שהרי על פי הגובה, ברגע שאתה מודד את מי ההצפה, עד כמה הנהר עולה, אתה יכול לחזות מה יהיה טיבת, כאילו, הכמות של התבואה. אתה יכול לנהל על ידי כך את כל הפעילות החקלאית, לתכנן אותה מראש, של העלאת מיסים מהחקלאים לבית המלוכה ולמקדשים. ובאמת המצרים השתמשו באותו פטנט שנקרא נילומטר. מה הוא היה בדיוק? נילומטר, יש כמה סוגים, אבל אמצעי למדידת הנילוס, הפשוטים ביותר זה פשוט מקל או קנה עם שנתות שהיו בתוך הנילוס. חוק הכלים שלובים. לא, ברגע שהנילוס עולה, רואים על השנתות עד איזה גובה הוא עולה במקל, ויודעים מה גובה מי ההצפה. אלה המפותחים יותר הם נילומטרים עם מדרגות, מעין מסדרונות, כמו שיש לנו דוגמה באי אלפנטינה, אותו אי שהאל הריבון שלו הוא חנום, מי שאחראי על מי ההצפה, שם יש לנו באמת נילומטר של מדרגות, שאתה יורד במדרגות עד לשפת הנהר, ועל הקירות משני הצדדים יש שנתות שמודדות את גובה מי ההצפה, וכשהנהר היה גואה, הוא היה פשוט עולה גם הוא במדרגות, ואז על פי השנתות האלה יכולת לראות מה גובה מי ההצפה. הנילומטר הזה הוא יחסית מאוחר, לפחות השרידים שאותם אנחנו רואים היום, מהתקופה המאוחרת, שאומר 107 עד 104 לפני הספירה.
אני חוזר לדבר, שהמדרש אם כך במאה החמישית יכול לברך את פרעה בזה שהמים יעלו לקראתו, זה בעצם הכרה של החשיבות הגדולה של אותו נילומטר. אגב, הזכרת את האי אלפנטינה. עכשיו אני שוב, הפגישה איתך מלאה בזיכרונות עתיקים מלימודיי בזמנו באוניברסיטה, הייתה שם איזו מושבה יהודית, נכון, נכון, הייתה שם חיל מצב יהודאי במאה החמישית לפני הספירה, שהובא לשם על ידי השלטונות הפרסיים ששלטו באותה תקופה גם במצרים, והם פשוט שולחים חיל מצב יהודאי שיושב על אלפנטינם. מה זה, שכירי חרב? מעין שכירי חרב שמגינים על גבולה הדרומי של מצרים. צריך להבין שהאזור של אסואן, אלפנטינה, זה בעצם מקום שבתוך הנילוס יש מרבצי גרנית מאוד מאוד גדולים, דבר שיוצר מעין איים וזרמים חזקים שלא אפשרו לאנשי ממלכת כוש, נוביה, להמשיך בסירות שלהם צפונה, ובכך על ידי כך לחדור למצרים, כך שזה היה הגבול הטבעי של הממלכה המצרית, ולכן הוצב שם חיל מצב. אוקיי, אז עברנו את פרעה ופגישתו עם יעקב. הפעם הבאה שהמדרשים עוסקים בנילוס, זה בשאלה המעניינת על סיפור יוסף ואשת פוטיפר. כפי שכולנו זוכרים, הגברת פוטיפר חשקה ביוסף, ניסה לפתות אותו, אלא הוא כמובן, יוסף הצדיק, שרב לה, עד שיום אחד אירע מקרה, יוסף בא הביתה, והנה אין איש מאנשי הבית בבית. הבית היה ריק, רק הגברת פוטיפר, שיש לה שמות במסורת המוסלמית, אבל לא במסורת שלנו, הגברת זולייקה, או מה שהיא שמה, נשארה בבית, בטענה שהיא חולה, ואז כשיוסף הגיע, הוא היה לבדו, והיא יכולה הייתה לפתות אותו, וכמובן להיכשל כישלון חרוץ. אבל המדרש בראשית רבה, שאני קורא הרבה ממנו, מהמאה החמישית, הוא אומר, איך ייתכן ביתו של אותו איש משתייר בלא איש, איך בית גדול של פוטיפר, אדם עשיר עם נכסים, הבית היה ריק לחלוטין. רבי יהודה אומר, יום ניבול של נילוס היה, והלכו הכל לראות, והוא לא הלך. יום ניבול זה כנראה מילת גנאי, עם לשון נבלה או משהו מעין זה, יום חגיגות עליית הנילוס. כנראה, אני לא יודע, אתה תספר לי אם זה נכון, שהיו חוגגים את תחילת העלייה. את תחילת העלייה, תחילת ההצפה. בחגיגות? בחגיגות, כמובן, בגלל שתחילת ההצפה של הנילוס, זה בעצם תחילתו של מחזור חקלאי חדש, החודש הראשון של ההצפה, הימים הראשונים של ההצפה, נחשבו בעיני המצרים הקדמונים כראש השנה. עכשיו, אין לנו עדויות של, אני לא מכיר, עדויות שמרחיבות על אופי החגיגות, אבל מנהג אחד מאוד נחמד שהיה למצרים הקדמונים, שאנחנו יודעים עליו, זה לחלק אחד לשני באותה תקופה צפחות שמולאו כנראה במי הנילוס, ועל הצפחת הזאת מופיעה הכתובת לפתיחת שנה טובה. כמעין מתנה לשנה החדשה, שבאמת נפתחת עם תחילת ההצפה של הנילוס. לשנה טובה תיכתב ותחתם במצרית. מאוד מעניין. אז המדרש מנצל את הידע שלו על יום ניבול של נילוס, כדי להסביר שכולם יצאו לראות, גם המשרתים, לכן הבית נותר, הגבילו יוסף, שהוא כמובן לא מקיים את החגים המצריים, נשאר בביתו. רבי נחמיה אומר יום תיאטרון היה. לא קשור לנילוס, אלא כנראה היה יום של תיאטרון, ותיאטרון הוא תמיד גורם מביא בני אדם להתאסף שם, ולכן הבית היה ריק, זה יום ניבול. במדרש שמות רבה, שהוא מאוחר יותר, כבר מדובר על יום ניבול וזיבול. כבר נוסיף לזה גם את המילה זבל במשמעות של דבר מאוס, כי כנראה באמת אותם חגיגות, אני לא יודע מה היה טבעם, אם היו חגיגות מאופקות, או שהם הגיעו להתפרעויות רבות, בכל מקרה כולם הלכו לראות, ויוסף נשאר בבית כדי לקיים את מצוותיו כמשרת הבית. מעניין הוא דווקא, זה ודאי ישמח אותך, מה שאומר מדרש מאוד מאוחר, מדרש שכל טוב, שאומר, רבי יהודה אומר, גידול הנילוס היה. זה היום של הנילוס מתחיל להתרומם, והיו הולכים לראות, והוא לא הלך. שכן דרך המצרים, כשנהר נילוס גדל והולך, הוא משקה את כל הארץ, הולך המלך ושרים לשמוח בנהר, והוא יום החג שלהם. כלומר, המקורות באמת מכירים את המקום המרכזי של תחילת ההצפה בתרבות המצרית. אנחנו לא מנותקים לגמרי ממה שקורה שם בדרום או דרום מזרח. זה מזכיר לי את הפסיפה של חגיגת הנילוס
שם בציפורי כנראה, אבל אנחנו לא נכנסים. שגם שם מתואר נילומטר, את אותו אמצעי למדידת ההצפה של חשיבותו. אז אנחנו מתרחקים בסיפור המקרי, היינו אצל אברהם ושרה, והיינו אצל יעקב ופרעה, והיינו אצל משה בסוף, והיינו אצל יוסף. הגענו עכשיו קדימה אל בת פרעה שיורדת לרחוץ אל היאור. הוא מוצאת שם את תיבה של משה כמובן. בת פרעה יורדת לרחוץ, אומרת התורה, ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור. ואז היא מגלה את התיבה כמובן, והסיפור מתגלגל. אבל מה פירוש הביטוי לרחוץ על היאור? אם כבר לרחוץ ביאור. לא, היא הולכת לרחוץ כדי להיפטר, אומר המדרש, מן המשמעות העלילית של היאור. היא ירדה לרחוץ מגילולי בית אביה. גילולים זה לשון גנאי לעבודה זרה. כיוון שכבר לימדת אותי שהיאור היה אל, והיא בתור ביתו של פרעה ודאי עבדה את היאור, מתוך רצון להצטרף אל עם ישראל, מן בחירה חופשית, מן גיורת צדק, היא יורדת כדי להתאבל ולהשתחרר מן המשמעות של היאור, ולכן בזכות זה כמובן מצאה את התיבה, בזכות זה הייתה אמו המאמצת של משה, ויותר מאוחר לא כולם יודעים, על פי המדרשים, היא בכלל הצטרפה לעם ישראל, היא התגיירה, הייתה אשתו של כלב וסבתא רבא של מי יודע מה עוד, כלומר דמות מאוד מאוד מכובדת, בזכות שירדה לרחוץ על היאור, כלומר להיפטר מהעבודה הזרה של היאור, כי היאור כבר אמרת לי כמה פעמים הוא היה ממש אל, אז זה נאמר בצורה מפורשת לגבי מכת דם. למה מכת דם היא המכה הראשונה? אמר המדרש, הכה את האלוהים, ואז הכמרים שלו יבהלו. כלומר, אתה מכה את האל, אז כל עובדיו נבלעים, וברור שבבחינה זו, אנחנו חוזרים לתפיסה של הנילוס, שהוא לא סתם נהר שמפרנס את המים, אלא הוא פשוט דמות בעלת משמעות מיתולוגית מאוד חשובה. עכשיו יש פה עניין שאני התלבטתי לדבר עליו, אבל כדאי לעסוק אותו, כי הוא מופיע במקורות. פעמיים יורד משה לפגוש את פרעה על היאור. והמדרש מתקשה, למה על יד היאור? למה לא בא אליו לארמון? למה לא ציפה לו בחדר הקבלה? למה ליאור? אז אומר המדרש פעמיים, כי פרעה יצא למים לנקביו. כלומר, במקום ללכת לשירותים המפורסמים בארמון, הלך לנהר, וזה כדי שאנשים לא ידעו שהוא בשר ודם. כי בתור התפיסה שפרעה הוא גם אל, אל כמובן לא נזקק להליכה לעשות את צרכיו, אז פרעה היה מתחמק בבוקר, לפני שכולם עדיין קמו אל היאור כדי לעשות בתוכו את צרכיו, או כמו שאומר המדרש, למה יוצא המימה? לפי שהיה אותו רשע, פרעה משתבח, אומר הוא אלוה, ואינו יוצא לנקביו, לפיכך היה יוצא בבוקר. הוא אומר אלוהים למשה, בשעה שהוא נצרך, תפוס בו. הנה מסכת שם פרעה עומד, ומשה תופס אותו אז, וכמובן נותן איזה ממד קצת הומוריסטי, אבל אני לא יודע, נהגו ללכת על היאור כדי להתרוקן? אני בספק. לנילוס יש כל כך הרבה חשיבות כמקור המים היחיד במצרים. אני בספק אם היה המנהג של ללכת ולעשות דברים שבסופו של דבר ייצרו זיהום, עלולים ליצור זיהום בנהר, כך שנראה לי שפה דווקא... המדרש, אוקיי. אני לא טוען שכל אחד מהמדרשים מכיר היטב את הארכיאולוגיה המצרית הקדומה ואת המומחים שעוסקים בה. מכל מקום הסבר אחר למה הוא יוצא למים, הוא הלך למים כדי לראות כמה מדרגות עלו המים. כן, ופה אנחנו יכולים לקשור שוב לעניין של הסוג מסוים של נילומטרים, שהם באמת נילומטרים שבנויים כמדרגות שיורדות אל הנהר. תראה, החיבור הזה שאומר למדרגות הוא כבר מהמאה ה-11-12, ייתכן שהוא אפילו ביקר במצרים, היה לו אולי מדריך תיירים טוב, בסוגריים הוא אמר שגם אתה ידעו כמדריך תיירים. במאה ה-11-12 עדיין יש שימוש בנילומטר במצרים. ברור, ייתכן שהמחבר של החיבור הזה הוא מישהו מקורותיו, סייר במצרים וחזר נפעם בסיפור המדרגות, ואז הוא מסביר את יציאת פרעה למים בנקודה הזו. העובדה שמכת דם, כמובן כבר דיברנו, מכת דם בא לפגוע בדבר החשוב ביותר למצרים, זה האל שלהם, על מה עם מכת צפרדע? לגבי מכת צפרדע יש הרבה מדרשים הומוריסטיים. המדרש מאוד נהנה למשבתם של המצרים, רואה את התיאור הזה של צפרדעים נכנסים לכל מקום, בבגדים, מתחת לבגדים שלך ודוקרים אותך שם ובתוך האוכל שלך וכו'. אבל מצאתי פה מסורת מאוד מעניינת, לא יודע אם אתה תאשר לי אותה מבחינת המציאות ההיסטורית, ושם נאמר שמשה אומר לפרעה שבשם אלוהים אני מכה את כל גבולך בצפרדעים. את כל גבולך בצפרדעים. וזה אומרים רבותינו, המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים, עשו שלום ביניהם לבין בני חם. בני חם זה כנראה שחורי האור שישבו דרומית למצרים. איך? הייתה מחלוקת בין בני חם ובין המצרים.
המצרים אומרים, כאן תחומנו, והכושים, סליחה על המילה, אומרים, עד כאן תחומנו, כיוון שבאו הצפרדעים, עשו שלום ביניהם. כלומר, כל מקום שהגיע הצפרדע, זה מצרים. כל מקום שלא, זה כוש. האם המתח בין מצרים לבין כוש הוא מציאות שהמדרש מדמה אותו? היו תקופות שהייתה מתיחות בין מצרים לארץ כוש, ארץ נוביה, בעיקר על רקע הרצון של המצרים להשתלט על מקורות הזהב שנמצאים באותו אזור. אנחנו יודעים גם שמלכים חזקים הגיעו עמוק בשטח של נוביה עד למרכז סודן המודרנית כיום. אבל מעניין לציין שמבחינת הצפרדעים, ותיארת את זה, איך הם נכנסים הצפרדעים נכנסות לכל מקום, דווקא בתרבות המצרית, מבחינת הזווית הראייה של התרבות המצרית הקדומה, הדבר הזה דווקא יכול להיחשב כברכה, מכיוון שיש להם אלה בדמות צפרדע, אלה בשם חקת, שהיא הייתה אלת פריון, שלפי המסורת המצרית, עזרה לנשים בהיריון ברגע הלידה, היא פשוט ילדה אותם. כך שריבוי צפרדעים בבית, מבחינת מצרי קדום, זה דווקא נחשב כברכה. שוב, לך תדע אם הספר המקראי הכיר את כל הדברים האלה. הוא עשה שימוש, אגב, בכל מקרה, הסיפור הצפרדעים, הוא חוזר, הוא מכת צפרדע ומכת דם, פה דבר מאוד מעניין, עניין מוסרי. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, אתה לא תכה את היאור, לא במכת דם, לא מכת צפרדע, כי היאור שמר אותך. כאשר אתה הוסתרת בסוף על שפת היאור, לכן לא ראוי שאדם ישתה מים ויירק אחר כך לבור שמתוכו שתה, על זה לא קשור כך לעניין המצרי, אבל נמשיך הלאה. יש עוד אירוע אחד מאוד מפורסם שמזכיר את היאור במסורות שלנו, זה קשור לשלוש המילים האחרונות שחותמות את ספר בראשית. נאמר שיוסף מת, ואחרי שחונתים אותו, ויתאמן בארון במצרים. הוא נטמן בארון במצרים. אני מניח שהקבורה הייתה בארונות, וקבורת מלכים הייתה בפירמידות, או מי יודע אחד. פירמידות שבתוכן היה את הארון. אבל המדרש טוען שיוסף הוטמן ביאור. והשאלה אם יש לזה בכלל איזה יסוד אפשרי שהיו קוברים בתוך היאור אנשים. לא, המצרים נהגו בדרך כלל לבנות את הקברים, בין אם מדובר בפירמידה או בקבר חצוב בסלע, שזה הקברים המלכותיים המאוחרים יותר, או קברים של פקידים, דווקא באזורים המדבריים, שם יבש וצחיח, זאת על מנת לשמר את כל הציוד שהוכנס לקבר, וגם את גוף הנפטר, כדי שישרת אותו לנצח. הם עשו את זה אגב בגדה המערבית של הנילוס, גם כאן מתבטאת החשיבות של הנילוס, שהוא הרי מחלק את מצרים למזרח ומערב. מבחינת המצרים, הגדה המזרחית, היכן שזורחת השמש, שימשה כאזור החיים, שם המצרים בנו את הערים שלהם, ולעומת זאת את הקברים, הם בנו בגדה המערבית, באזורים המדבריים, כך שבמסע הלוויה הם חוצים את הנילוס מאזור החיים לאזור המתים, ושם קוברים את הנפטרים. מעניין למה המדרש טוען כך, אבל הוא נותן 3 תשובות למה קברו את יוסף בנילוס. לפי תשובה אחת, זו החלטה של המצרים כדי לברך את הנילוס. כיוון שיוסף בהתנהגותו בפתרון החלומות הביא לברכה גדולה, אז הוא קבור בנילוס כדי שיתברכו מימיו. לפי תשובה אחרת, המצרים ידעו שעם ישראל לא יוצא ממצרים בלי קברו של יוסף, בלי גופתו של יוסף, כי יוסף השביע את בני ישראל לא לצאת ממצרים בלי גופתו, לכן המצרים, שקראו כמובן ספר בראשית, התחכמו לעם ישראל וקברו אותו בתוך הנילוס, כדי שבני ישראל לא ימצאו אותו, עד שבאה איזו אישה זקנה מאוד מפורסמת, סרח בת אשר, וידע היכן הוא נמצא וכו'. תשובה שלישית היא שבני ישראל שיקעו אותו בנילוס, שהמצרים לא יהפכו אותו לאלוה. כלומר, דווקא כדי להגן על דמותו של יוסף, כי הוא נקבר בפירמידה או בכל מקום אחר, הוא היה הופך להיות לאל מצרי. בין כך וכך אתה אומר לי שלדברים האלה אין בעצם יסוד, ככל ידוע לנו, לא מצאו בארכיאולוגיה, קברים בתוך הנילוס עצמו. לא, בתוך הנילוס עצמו. עוד משפט אחד לפני הנקודה האחרונה, מדרש מאוד מאוחר מספר לנו ששבט דן, אחד מעשרת השבטים, אחרי שהוא נקרא מעשרת השבטים ויצא לדרכו, הלך לאורך הפישון את כל הדרך עד נהרי כוש, ושם הוא יושב עד היום הזה, וכאשר מחפשים יותר מאוחר בימי הביניים את 10 השבטים, חלק הם נמצאים איפשהו שם באזור אתיופיה או מי יודע מה, סואן וכיוצא בזה, אבל המעניין הלך לאורך הפישון, והנה עוד שם אחד של הפישון שיש לנו לגבי הדברים עצמם. אם נחזור להתחלה, קודם תודה רבה על הסיור. הרגשתי ממש כמו מדריך תיירים שלוקח אותי ביד, הוא מראה לי דבר, במיוחד שלמדתי 2 דברים חשובים.
הסיפור המקראי, ספר בראשית ושמות, מצוי, ספוג, בתרבות המצרית. יש נש, כן. שחייב לתת איזה יסוד לאמת ההיסטורית שבתוכו. כלומר, כל הטענה שלא היה ולא נברא, קשה לשער שכל סיפור יציאת מצרים אין לו בסיס בכלל, אחרי שאתה רואה את היסוד המצרי בסיפור. ושוב, אנחנו נעשה את ההבדלה בין העולם האמוני לבין העולם המחקרי, בעיקר בתחום שלנו, של ארכיאולוגיה מצרית, כיוון שהיום אין לנו עדויות ארכיאולוגיות, שיעמתו את הסיפור המקראי, או שיוכיחו שסיפור יציאת מצרים אכן קרה בצורה שבה הוא מתרחש במקרא, אבל עדויות ארכיאולוגיות טבען תמיד יכולות לצוץ ולהתגלות, אבל בארכיאולוגיה עובדים עם מה שיש, לא עם מה שאין, וכל עוד אין לנו, אנחנו לא יכולים לשפוט. אני גם חושב ששום עם לא היה יוצר לעצמו סיפור מכונן של עבדים, זה באמת תופעה מוזרה, אז עם זה אני מסכים איתך, תופעה ייחודית. אבל כבר, תראה, פסח כבר מאחורינו, אנחנו לקראת שבועות, אז בוא נוכל להמשיך הלאה, אבל נחזור להתחלה. פרשת בחוקותיי מדברת על עונש קולקטיבי, אם תקיימו, תקבלו, לא תקיימו, לא תקבלו, על פני האדמה. התורה עדיין לא מכירה בכלל את המערכת של איזו ענישה אישית, פרסונלית, בעולמות שיבואו. זה נכון גם במצרים? לא, במצרים זה בדיוק ההפך. יש לנו שכר ועונש, והוא בא לידי ביטוי באחד מהסצנות היותר מפורסמות ממצרים העתיקה, שבאמת קשורות לחיי העולם הבא. שהרי המצרים האמינו שכל אדם היה זכאי לגבור על מותו, לעבור מעולם החיים לעולם המתים, ושם להמשיך להתקיים לנצח נצחים כפי שהוא התקיים בעולם החיים. אבל היה תנאי. מה זה להתקיים? להתקיים פיזית? להתקיים פיזית ממש, ולכן צריך לחנות את הגוף שלו, וצריך להביא לו מנחות של מזון ומנחות של שתייה, ולספק לו את כל הציוד שהיה לו בבית, כך שהקבר בעצם משמש כבית הנצח שלו בעולם המתים. אבל היה תנאי. לא כולם הצליחו להשלים את המעבר, לפי האמונה המצרית, ברגע המעבר אתה בעצם עומד למשפט. ובמשפט הזה בודקים זה כמו יום הדין אצלנו, אבל זה לא מקראי. כן, אנחנו קוראים לזה משפט המתים. בעצם בוחנים האם האדם חי את החיים הארציים שלו, את חיי העולם הזה, בהתאם למה שהמצרים כינו, בהתאם למעט. מעט היא אלת הסדר הקוסמי, המוסר והצדק במצרים העתיקה, היא בדמות של אישה עם נוצה של יען על ראשה, והיא סימלה את אמות המוסר. וכשבן אדם היה נפטר, ברגע המעבר, ממש רגע לפני שהוא נכנס לעולם המתים, הוא היה ניצב בפני טריבונל של אלי ואלות מצרים, ובייחוד בפני האל אוזיריס, אל המוות המצרי, ושם הוא היה צריך להקריא טקסט שאנחנו מכנים אותו הווידוי השלילי, טקסט שבו הוא מתחייב שהוא לא ביצע אף אחד מ-42 החטאים, שנתפסו על ידי המצרים הקדמונים כחטאים שיש בהם פגיעה, בהם משהו שפוגע במעט, בסדר הקוסמי, בסדר החברתי. חלק מהחטאים שמוזכרים ברשימה הזאת הם חטאים אוניברסליים שאנחנו מכירים גם מעשרת הדיברות. לא רצחתי, לא גנבתי, לא נאפתי. אחרים הם אפילו חטאים שעוסקים ישירות בנילוס, כמו לא שיניתי את מסלול הזרימה של הנהר, או לא חסמתי את הזרימה של הנהר, שוב, בגלל שהנילוס הוא מקור החיים במצרים. ושהוא מסיים את כל וכשהוא מסיים את זה, צריך לבדוק האם הוא אכן הצהיר את דבריו בכנות, ואכן לא ביצע אף אחד מהחטאים. אז מבחינת המצרים הקדמונים, הדרך לוודא שהוא אכן דבר אמת, היה לקחת את ליבו של הנפטר. הלב של הנפטר במצרים העתיקה, אגב, היה נחנט בנפרד, ואז מוחזר לתוך הגוף החנות, לתוך המומיה של הנפטרים. ובעצם מה שהיו עושים, היו שוקלים את הלב של הנפטר מול הנוצה של האלה מעט, אותה נוצה של יען במאזניים. אם הלב היה שווה במשקלו לזה של הנוצה, או אפילו טוב יותר, קל יותר מהנוצה, זה אומר שהאדם דבר אמת, הוא לא ביצע את אף אחד מהחטאים, והוא היה רשאי להמשיך הלאה לעולם המתים. אבל אם הלב שלו היה כבד יותר, אולי משם מגיע ויכבד ליבו של פרעה המקראי, אבל אם הלב היה כבד יותר, הוא היה נחשב לחוטא, הוא שיקר, ואז האדם היה נאכל על ידי מפלצת שנקראת עמות, אוכלת המתים,
מפלצת שצורתה, פניה הם פני תנין, פלג גופה העליון הוא של גוף אריה, פלג גופה התחתון הוא של גוף היפופוטם, שלושת החיות הקטלניות ביותר בעמק הנילוס. הוא היה נאכל ובזה הוא בעצם הגיע לכיליון גמור ומוחלט ולא היה זכאי לחיי הנצח שלהם הוא ציפה בעולם המתים. זה אינדיבידואלי. זה אינדיבידואלי, וכן יש שם אבל את הדגש של השכר ועונש, בהתאם לדרך שבנה גם היהדות פיתחה עיקרון של שכר ועונש אינדיבידואלי, לאחר המוות, אדם עומד לדין ונענש וכיוצא, אבל כל הרעיונות האלה של גן עדן וגיהנום ועונש וכו', לא מופיעים בעולם התורה. התורה היא ממש ארצית, כבד את אביך ואת אמך, למען ירחו ימיך על פני האדמה. זה הנקודה. וכל מה שקורה לאחר מכן, השאול במושגים שלנו, הוא מעבר לתפיסה הכללית. אז תראה, יצאנו בבחוקותיי, חזרנו לבחוקותיי, ובדרך סיירנו באמת במקומות מרהיבים, גם את הטקסטים שפגשנו, במצרים ובמקרא ובמדרש, וגם את המפגשים בין שתי התרבויות הגדולה מאוד המצרית, לבין התרבות שלנו, שאולי לא הגיעה לעוצמה הגדולה של המצרית, אבל היא שלנו. והאפשרות להסוות בין שניהם עלתה לנו פשוט מהעובדה שגם התורה משווה את גן הירק המצרי, הנילוס, לבין הגשם הישראלי. אנחנו כבר כעת מתקרבים לקיץ, כך שגשמים אולי כבר לא נזכה, אבל מותר כבר לקוות לקראת החורף שיבוא, שנזכה לגשמים בעיתם, אתה זוכר? בלילה, בימי שלישי בערב ושישי בערב בלבד. אז תודה רבה לך, ניר. תודה לך, אביגדור. אתה עוצר פה בגלריה לארכיאולוגיה מצרית קדומה. תודה רבה לכל אנשי בית אביחי ואנשי המוזיאון. הם רבים מספור, אבל שמותיהם יופיעו מיד ברשימה, שאנחנו אסירי תודה להם, בייחוד היום, בפגישה האחרונה, העשירית על ספר ויקרא, עם טעם של, אני מקווה, טעם של עוד מי יודע מה תהיה, מה צופן בחובו לגבינו. שמחתי מאוד. נקווה שרק טוב. תודה רבה לך. תודה. תודה לכם. שבת שלום, ואוטוטו גם שבועות, חג שבועות שמח.